התורה ותנו כבוד לתורה שישו בסיפור בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה שישו בסיפור בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה שישו בסיפור בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה ספר תורה זה דבר גדול וחשוב בעם ישראל. ברוך השם יש אלפים ולבבות יותר מכך. אבל כל ספר תורה שמוסיפים, מוסיפים קדושה בישראל.
nam, ay ay ay, ay li la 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 nam, ay ay ay, ketzolagim lifnei atora, ketzolagim lifnei atora, atora atora kedosha, atora atora teora. Ketzolagim lifnei atora, ketzolagim, ketzolagim lifnei atora, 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 kedosha, atora, atora, teora. Ay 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 ay, ay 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 ay, ay la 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 la, ay ay ay, ay la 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 la, ay ay ay. Ketzolagim, ketzolagim lifnei atora, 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 kedosha, atora, atora, teora. השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים. השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים, אם מציון תצא תורה, ובר השם ירושלים. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, משיבת נפש. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת נפשי ולא נשבע למימה. אז רואי סילום, ויגור את מפונך, אויב, אויב מרשמד, וישקו, אין ישראל בטח, מודוד, אין יעקב, אל ארץ דגון וסירו, שף שומו וירפותו, לשכו ישראל מקומו, איכו, אמנו אישה, בד אינו, אימו גן עזרחו, ואשר חרב גב עושכו, ויקח השוי וחולוך, ועטול בו מסיימו סדרוך, ועפן אבות שאלה. אוי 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 אוי
החלטנו עכשיו ללוות את התורה בזמרה, בטוף ובמחול. כיוון שבאורייתא ברא עלמא, התורה קדמה לעולם, ומי שבנה את הטבע זה התורה. זה הקדוש ברוך הוא עובר בנשמות ומוציא את הנשמות ומביא אותם לשמוח בשמחה, להיות חלק בלתי נפרד מהשמחה. ובורא עולם זיכה אותנו היום להכרת הטוב כלפי אמא, וכתבנו ספר תורה בעידור לזכרה, ועשינו את זה גם בשמונה חודשים, שזה זמן מאוד מאתגר, וזכינו להכניס את זה למלון השיקום החדש שאתם יושבים פה עכשיו, של יד שרה. הוא נראה מלון לכל דבר, הוא הוקם על ידי יד שרה, ארגון שכל כולו בבחינת עולם חסד ייבנה. כן יזכה שבזכות העידור הגדול שמשפחת גיפמן שמה בתוך, עם כתיבה ועם המלבוש ועם הכתר של הספר התורה הזה, ובזכות השמחה האדירה, האדירה שהרקיע שחקים, שבאה מתוך אהבת תורה ויראת שמיים, יזכנו הקדוש ברוך הוא אותנו, את משפחת גיפמן בפרט, ואותנו ככלל, וייתן לנו בריאות, שמחה ונחת מעל לגדרי הטבע, אמן ואמן. ספר התורה ביקשנו מהסופר להשאיר לנו כאן, כדי שזה יהיה בביתם של משפחת גיפמן היקרה. ברוכים תהיו. חזר למתים, דרך המתים החיים קיבלו. אני חושב שבכתיבת ספר התורה זה משהו שהחיים מנחילים למתים.